מה, סיפרת לך על הקונצרט בווינה? כשהחלטתי... אולי אני אספר לך סיפור פעם אחת? אני אספר לך סיפור על... אני אמילי, וזה נועם. הם חוגגים חצי שנה של חברות תוססת, אבל לא ממומשת. של מה? הוא עדיין לא עשה אותה. רגע, נו. אני לא רוצה לגלח לך את הראש, אני רוצה להיות איתך. אבל מילי היא אחד ששווה לחכות בשבילה. נזוזו מה? דיקסי, מה יש? חתול שמן. דיקסי! היה פה עכבר צעצוע שמאוד חשוב לי. האדמירל הוא המנהל של מתחם מסירות והוא הפן זונה הכי גדול בפארק. די, נועם, לא עכשיו. חבל להרוס הכל בגלל זה. ומה, זה הדבר היחיד שאתה חושב עליו? אימאלה! לחתור! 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 אתה רוצה את החברה שלך? תביא את העכבר. הבנת? כן, אבל... מה? מה? אצילו! תקרא לעזרה כבר! חתולים? כן, חתולים, עצירה פדלים, נו, אין זמן! שתוק את התחת. זאת חברה שלך? באמת שווה. שיט! מה שקרה זה ש... זוכר שהכנסת את ה... תוך ה... נקטע לך היד, בן אדם, שמנו לך חדשה במקום. נכון למלא חובתך. לשמר! לשמר! לפדל! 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 קדימה! קדימה!